זוכרים את המיילסטון הראשון? הוא יצא בסביבות שנת 2009, ופחות או יותר הציל את חטיבת הסלולר של מוטורולה, שהייתה אז נתונה בקשיים. היום מגיע לישראל המיילסטון 2, שהוא די דומה למיילסטון הראשון, אבל כולל כמה שיפורים משמעותיים, כמו מעבד חזק יותר, עם זיכרון משודרג, צילום וידאו HD, ומקלדת משופרת. ביחס לסמארטפונים היום, מיילסטון 2 עדיין נראה כמו לבנה ושוקל 169 גרם. מבחינה עיצובית, יש שיפור קל, מכסה הסוללה צבוע בכחול והחלק הקדמי עשוי מפלסטיק אסוף מבריק. עוד מעט נגיע למקלדת, אבל לפני כן נעבור בקצרה למקשים האחרים. למעלה יש מקש זעיר לנעילת המסך ושקע אוזניות. מימין נמצאים מקש ווליום וכפתור הצילום, ומשמאל נמצא שקע מיקרו SD לטעינה וסינכרון. המסך הוא מסוג TFT וברזולוציה של 854 על 480 פיקסלים. יחסית למסכים המתקדמים היום אין כאן צורה גדולה, אבל הוא בהיר וחד ומתפקד לא רע באור יום. מתחתיו אפשר לראות את מקשי האנדרואיד הסטנדרטיים, שכאן הם מקשי מגע. מעל אנדרואיד יש כאן את ממשק מוטובלר של מוטורולה, ממשק נחמד שמוסיף בעיקר ווידג'טים נוחים למסכי הבית. מצד שני הוא קצת מעט את התנועה והיא נראית טיפה מקרטעת. כשפותחים את המקלדת, ישר רואים שמוטורולה הפיקה לקחים מהמיילסטון הראשון והסמר אותם כאן. כמו שאתם יכולים לראות, בהשוואה לדגם הקודם, המקשים כאן גדולים יותר, בולטים יותר ופרוסים נכון. כפתור הניווט המיותר הושמט בדגם החדש, מה שאפשר להגדיל משמעותית את המקשים האחרים. כשצריכים להקליד מיילים ארוכים, המקלדת הזאת היא ללא ספק יתרון. מיילסטון 2 מיועד בבירור לשוק העסקי, ותכונות המולטימדיה שלו לא ממש מרשימות. אז נכון, יש כאן מצלמת 5 מגה פיקסל עם פלאש ווידאו HD, אבל האיכות של התמונות סבירה בלבד והווידאו בעצם די מאכזב. נגן הווידאו מאוד פשוט ולא תומך בפורמטים מתקדמים, אבל כן אהבנו את נגן המוזיקה שפגשנו בעבר גם בדפאי של מוטורולה. למי שמשתמש במכשיר בנהיגה, יש כאן את אפליקציית מוטו רכב, שנותנת קיצורי דרך גדולים לאפליקציות החשובות שלכם, וגם התאמה של אפליקציות כמו החייגן או נגן המוזיקה, כך שיהיה נוח לתפעל אותן בזמן נהיגה. הסוללה כאן די מאכזבת, כמעט אף פעם לא הצלחנו להגיע ליום עבודה מלא איתה. אגב, מוטורולה צירפה מטען לרכב להקה, אז אם אתם בדרכים במשך היום, אפשר להתגבר על זה. בשורה התחתונה, מיילסטון 2 לא מרגש כמו בחירי האנדרואיד כיום, אבל מציע עסקת חבילה שכוללת מפרט מכובד, יכולות מולטימדיה נחמדות ביחס למכשיר עסקי, ומקלדת פיזית מעולה. הסוללה החלשה עלולה להיות בעיה למשתמשים כבדים, אבל דווקא צעירים יוכלו להתחבר למכשיר בזכות החיבור לרשתות חברתיות והמקלדת שמאפשרת לצ'וטט ולשלוח אס-אמסים במהירות ובנוחות.